שלום לכם צופי ערוץ 20, מגזין העולם היהודי. השבוע אנחנו עם חיבורים בעם ישראל. תקופת הקורונה שעוברת עלינו תומנת בחובה לא מעט עניינים הקשורים בעיקר בבריאותנו ובשמירה שלנו שלא להידבק. אך התמודדות נוספת ולא פחות משמעותית קשורה בחיבור שלנו בתוכנו, החיבור והקשר בין חלקי העם. לאחרונה אנחנו עדים להאשמות הדדיות, לא מעט על רקע הסגר המתמשך, אבל העובדה שציבור כזה או אחר אינו מספיק מקפיד על הנחיות, אם זה בהפגנות או בלוויות, לא אומרת שאפשר לשסות ציבור אחד בשני. למרות התקופה הקשה והמאתגרת, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו עם אחד, רקמה אנושית משותפת שבנויה מקבוצות וזרמים, אך עדיין מחוברת לאותם שורשים וענפים. בתוכנית שלנו הפעם אנחנו נדבר עם הארגונים והאנשים שעוסקים כל הזמן בחיבור. נדבר עם עמותת נפלאות, נשים שעושות נפלאות ומחברות את עצמם אחד לשנייה דרך ארון הספרים היהודי. נדבר גם עם הגרעינים המשימתיים, עם אנשים שעוסקים ביוזמות משותפות, חסידי ברסלב לצד נוער עובד ולומד, אנשי גוש קטיף ומרכז רבין, אנשים שנמצאים כביכול בשני הקצוות, אבל מתחברים, לומדים יחד וגם לומדים לחיות אחד עם השני. אז כאמור, מגזין העולם היהודי הפעם בסימן חיבורים, אתם מוזמנים להיות איתנו. ואנחנו יוצאים לדרך עם חוץ לארץ. אנחנו רוצים רגע להפליג אל קוסובו, שם נמצא דן אוריאן, שגריר ישראל בקוסובו. שלום לך. מדבר דן אוריאן, אני שגריר לצפון מקדוניה ומנהל מחלקת הבלקנים, אבל אני אשמח כמובן לספר לכם על ההסכמים עם קוסובו ועל דברים רבים נוספים שקשורים. מאוד מתחבר לדברים שאמרת בתחילת הדברים, וגם בקוסובו יש לנו חיבורים מאוד מאוד מיוחדים. הייתה שם גם פעם קהילה קטנה, בטח נדבר גם עליה, אבל העיקר זה ההסכמים שנחתמו אתמול במשרד החוץ, ופעם ראשונה, אני חושב בתולדות הדיפלומטיה המדינית, ההסכם נחתם בזום. זאת אומרת, החתימה התבצעה במקביל, היה אמור להיות ביקור של שרת החוץ של קוסובו בישראל. לצערנו, בגלל הקורונה, נאלצנו לדחות אותו ולדחות אותו. בסוף החלטנו לא להמתין יותר ולקיים את הטקס המיוחד הזה, שבו נחתם הסכם ראשון בארבע שפות, כמובן בעברית, אנגלית, ובשפות של קוסובו, שזה השפות הרשמיות שלה, שזה אלבנית וסרבית. ובכל השפות האלה זה נחתם. השר אשכנזי חתם מהצד שלנו, מליסה חרדיני חתמה מהצד שלהם, ואם כבר מיד להתחבר לנושא היהודי עוד לפני הדברים האחרים, אז שני דברים נורא נורא מיוחדים. אחד, הם פותחים שגרירות בירושלים. עוד אין לנו תאריך, אבל יש לנו כבר הבטחה מאוד מאוד ברורה, כולל איגרת, שהם הגישו לגבי אשכנזי במהלך האירוע, שבו הם מבקשים את הסכמתנו להקים שגרירות בירושלים. כמובן שהשר אשכנזי הביא את הנכונות בכתב, והם גם ממנים נציגה שתהיה בהמשך, אני מקווה שגרירה, בהתחלה זה נקרא שרג'ה דפר, ממונה, אינס דמירי, ואינס היא ביתו של מי שהיה ראש הקהילה היהודית בפריזרן, איש רב זכויות בשם דמירי, הייתה שם כאמור קהילה קטנה. אז זה ככה, זאת ההקדמה אם תרצה, אבל באמת פעם ראשונה בטקס בזום, והסכם מאוד מאוד מיוחד. על המסך אתם יכולים לראות את אנשי משרד החוץ רצים להעביר את ההסכם בסריקה, כדי שיקבל את החתימות בצד השני, ואחר כך, אחרי שההסכמים חזרו ואחרי הנאומים, היו חתימות נוספות על ההסכמים. בהחלט, מאורע מרגש. תאפיין לנו קצת את המדינה הזאת, את קוסובו. מה האוכלוסייה שהיא כוללת ומי האנשים שחיים בה? קוסובו היא מדינה שיש בה בערך 1.9 מיליון, פחות משני מיליון נפש. היא הייתה חלק, היא הייתה חלק בעצם מיוגוסלביה לשעבר, ואחר כך חלק מסרביה, ולמעשה היא פרשה ב-2008 והכריזה על עצמאות בצורה חד צדדית. עד היום כמעט 100 מדינות הכירו בעצמאותה, כולל ארצות הברית, כולל מדינות רבות באירופה, כולל מדינות רבות ברחבי העולם, וישראל רק עכשיו בעצם הלכה את הצעד הנוסף, וכיננה יחסים דיפלומטיים. האוכלוסייה שם היא רוב רובה מוסלמית, 88% הם מוסלמים, אנחנו קוראים לזה מוסלמים אלבנים, ממוצא אלבנים, מדברים
אלבני, כשאתה שואל קוסוברי בעצם במדינה, אתה שואל אותו מה אתה, הוא אומר הרבה פעמים אלבני, ויש שם בעצם קבוצות קטנות של מיעוטים אחרים, יש שם קצת נוצרים שהם סרבים פרובוסלאבים, יש שם קבוצה קטנה של בני רומא וקבוצה עוד יותר קטנה של טורקים, וכ-50 יהודים, אז ככה שיש לך את תמונת האוכלוסייה כולה. בהחלט, ואני רוצה להתחבר לנקודה ברשותך דן אוריין, לנקודה היהודית, ולשאול רגע על החיים היהודיים בקוסובו. מה קורה מהבחינה הזו? אז נתחיל מזה שכאמור יש קהילה קטנטנה, צריך לזכור שהייתה קהילה יותר גדולה לפני מלחמת העולם השנייה, ורוב רובה של הקהילה כבר לא שם. יש ממש מעטים, 258 יהודים מיהודי קוסובו נשלקו לברגן בלזן, מתוכם 92 לא חזרו, והחלקים האחרים התפזרו, והיום יש קהילה באמת מאוד מאוד קטנה, יש בעצם קהילה אחת בפריזרן, יש יהודים בודדים גם בפרישטינה הבירה, יש שם, עד שנות ה-60 היה שם גם בבירה, גם בפרישטינה, היה בית כנסת, היום יש לוח זיכרון לבית הכנסת שבאזור שם עומד בעצם הפרלמנט. בפריזרן, אחד הדברים היפים שהולכים לקרות, יש החלטה ומתכוונים להקים שם בית כנסת ומרכז קהילתי גדול, אני מניח שבאפריל-מאי זה ייפתח שם, ובטח אנחנו נהיה שותפים לחגיגות המשמעותיות האלה. קוסובו גם משקיעה מאמץ מיוחד בנושא של בתי קברות יהודים, יש בית קברות יהודי בפרישטינה, והם אפילו הביאו חיילים שלהם לקחת חלק בניקוי. אני מניח שזה גם בהשראת המאמץ הגדול שאנחנו עושים בבית הקברות היהודי הגדול בבלקן, בביטולה, במדינה השכנה בצפון מקדוניה, שם יהודים, נוצרים ומוסלמים ביחד מנקים את בית הקברות היהודי העתיק בבלקן, בשותפות עם הרבה מאוד גורמים בארץ ובעולם. אז אני מניח שזה גם הדברים האלה מחלחלים. רק לאחרונה... אגב, הקהילה היהודית הייתה פעילה קצת בכל מה שקורה מאחורי הקלעים של ההסגר הזה? בהחלט, בהחלט. נגיד ככה, הקהילה היהודית שם וכל גורמים שמעורבים שם דחפו מאוד ורצו מאוד שזה יקרה, והפעילו את הקשרים שלהם בכל מקום, אבל בסופו של דבר אני חושב מה שהביא לשינוי הבאמת משמעותי, זו אותה חבילה שהאמריקאים הציעו והניחו לפתחנו, לפתחם של הסרבים ולפתחם של הקוסוברים, דברים שנחתמו ב-4 בספטמבר, ואז שיחת ראש הממשלה נתניהו עם ראש ממשלת קוסובו הוטי, שבו הם בעצם סיכמו בנוכחות הנשיא היוצא את ההסכמות שנחתמו, אבל עכשיו זה בעצם המימוש. בנושא היהודי צריך להזכיר ששרת החוץ שחתמה אתמול מול גבי אשכנזי על ההסכמים, דחפה לאמץ את ההגדרה של איירה, של הארגון הבינלאומי לנושא השואה, דחפה אותה לאימוץ הגדרת האנטישמיות הזאת על ידי קוסובו, והקוסוברים גם שלחו בעבר, ואנחנו נדאג שזה יקרה הרבה, הרבה יותר בהמשך, מורים ליד ושם, כדי ללמוד איך ללמד שואה. דבר שאנחנו עושים בכל מדינות הבלקן, אבל עכשיו אנחנו מקווים שתהיה הזדמנות לעשות את זה ביתר סט בקוסובו. ומן הסתם שהשמיים ייפתחו, אנחנו לא רואים את הנהירה כמו שראינו לדובאי אחרי ההסדרים וההסכמים, הסכמי השלום, אבל מן הסתם יהיו גם נסיעות יותר סדורות לקוסובו. יהיה, ואני בטוח שתהיה גם מסע מאוד מאוד מיוחד של המסע היהודי לבלקן, שכבר קורה, קרה לפני, ושם אני בטוח שיקדישו גם פרק מיוחד לאנשים שהצילו יהודים, ויש כמה משפחות כאלה, משפחה אחת ידועה בשם רזניקי, שבין היתר הצילה את מי שהיום המזכירה האקדמי של אוניברסיטת בר אילן בישראל, דוקטור רחל לוי דרומר, ככה ש... יש הרבה על מה לדבר. בהחלט, ותודה רבה לך ששיתפת אותנו בדברים האלה, ובהחלט משמח אותנו לשמוע שברוח הסכמי השלום האלה אנחנו רואים גם חיבורים יהודיים כמובן ושורשים יהודיים. דן אוריין, תודה, תודה רבה. שלום לאיריס חיון. שלום וברכה. את חברה בארגון נפלאות, עמותת נפלאות, עמותה שבעצם מחברת בין נשים, לומדות ביחד, מתחברות ביחד, זה נושא התוכנית שלנו, החיבורים. אני רוצה לצרף לשיחה הזאת באמצעות הזום
את מי שעומדת מאחורי היוזמה הזו, ובעצם מלווה אותה, מירי שניאורסון, שנמצאת איתנו גם כן. שלום לך. שלום, שלום וברכה. זה לא סתם, עומדת בשלג בניו יורק, כדי להביא את החיבורים מכל קצוות העולם, לא רק בארץ ישראל, כי החיבורים הנשיים האלה דרכם להגיע לכל העולם היהודי הנשי. ואני מודה לך על ההזדמנות להגיע ולהגיד את דבריי גם מכאן, במיוחד בשבוע כל כך, שבוע חשוב ומרגש. קודם כל זה שבוע של פרשת יתרו, ששם מופיע המשפט "כה תאמר לבית יעקב", אז אנחנו יודעים של הנשים היה הקדימות בקבלת התורה, אז לנשים יש גם חשיבות מאוד מאוד גדולה בלימוד התורה, וזה בעצם מה שהרבי מלובביץ' ככה דאג להנחיל ולהשריש לנו. ובשבוע הזה אנחנו גם מציינים את יום פטירתה, היורצייט של הרבנית חיה מושקה, אשתו של הרבי מלובביץ'. אז אמנם לא יגיעו לכאן אלפי שליחות מרחבי העולם כמו שהיו מגיעות בכל שנה, אבל בגלל הקורונה כמובן לא יערך הטקס המסורתי עם אלפי השליחות, עם התמונה המפורסמת שאנחנו מכירים, שהם כולם מסתופפים מחוץ ל-770, אבל עדיין החיבורים נעשים, ותכף נספר עליהם גם כן. בהחלט, ואנחנו שומעים ויודעים שהחיבורים האלה הם חיבורים בין לא מעט נשים מכל המגזרים שנפגשות מדי יום שישי, בעצם לשיח סביב ארון הספרים היהודי. אכן, נכון. השיח, חשבנו מה יכול לאחד, כי מה יכול לפלג, אנחנו כבר יודעים. כן בלפור, לא בלפור, כן הפגנות, לא הפגנות, לוויות, חרדים, חילונים, וכל אחד עם האג'נדה שלו, וכל אחד עם איך שהוא רואה את הקורונה, וכל אחד עם איך שהוא מגיב אליה, ומה אמרו הרבנים, ומה אמרו הפוליטיקאים, ומה לא, כבר אנחנו יודעים בכל הכותרות. אבל מה כן? יש לנו את, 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 את ספרי התורה, יש לנו את, את הנביאים, יש לנו את ההלכה, יש לנו את המשנה, יש לנו את הגמרא, יש פרקי אבות, יש כל כך הרבה אוצרות ביהדות, שברגע שאנחנו מגלים את אוזניהם של חברותינו, שאינן שומרות תורה ומצוות, הם אומרים, למה לא אמרתם לנו? למה לא סיפרתם לנו שיש כאלה אוצרות גדולים, שיש כזאת תקווה גדולה, שיש כזה עולם יהודי רחב ומעניין? אז באמת התקבצנו, גם לפעמים צריך להתקבץ, אבל התקבצנו ובאנו והחלטנו להתחיל לעשות שיעורי תורה קבועים, שבשנה האחרונה הם ככה פחות במתכונת הרגילה של סביב השולחן, לשבת וללמוד תורה, ויותר בזום כמובן, ויותר אנחנו עוסקים בלשלוח חבילות הביתה לנשים, ודברים אינטראקטיביים שיוכלו לעבוד, אבל אפשר להגיע לאנשים בתקופה הזאת ולגרום להם לתחושת השייכות ולקרבה דווקא דרך התורה, דווקא דרך התורה הקדושה, דווקא דרך העקרונות הכל כך העתיקים של אלפי שנים, שהם פשוט מסעירים ומסמכים את כולם באותה מידה. ומן הסתם בתקופה הזאת, דווקא יש דרך האמצעים הטכנולוגיים, יש אולי אפשרות להגיע ליותר קהלים, ליותר נשים, שיכולות להיות חלק מהמיזמים האלה, כי באמת אין כמו הקרבה הפיזית, אבל עדיין הזום או כל הטכנולוגיות האחרות מאפשרות לכם מן הסתם, הנה, להתחבר גם מניו יורק המושלגת לארץ ישראל ולמקומות נוספים. הנה, תסתכל אותנו ככה, בשני קצווי העולם, מצליחים להיות ביחד. אולי איזה וורט תורני ככה קטן, אם אנחנו כבר מדברים על התורה, אז פרשת יתרו, מה מספרת לנו? שיתרו, שהוא מגיע מאיזשהו מקום, אומר, אתה ידעתי כי גדול השם. וזה משפט שעם ישראל צריך לשמוע, במיוחד בתקופה הזאת, אתה ידעתי כי גדול השם. אם קורים דברים כל כך מזעזעים בעולם, ובאמת, גם בארץ מתינו רבים לא עלינו, וגם פה בניו יורק, וגם צריך להישמר ולהיזכר, אבל שיש מישהו שמנהל את כל העניינים האלה, ויש מישהו שהוא גדול מאיתנו, ואנחנו רק צריכים לעשות את השנקל שלנו, את המעט שלנו, לעשות עוד טובה ליהודי אחר, להיות פה בשביל מישהו אחר, עוד שיעור תורה, עוד אחדות, עוד קרבה,
לקבוצות של נשים שהרבה פעמים הן חשות בדידות מאוד מאוד גדולה בתקופה הזאת, אז התורה היא מגינה ומצילה ומחברת ומחזקת את כולנו. בהחלט, ויושבת כאן איתנו באולפן איריס חיון, שהיא חלק מהמיזם הזה שלכם. מה זה חלק? חלק חשוב, עמוד התווך, לא סתם. היא ובעלה נותנים תרומה אדירה, פיזית, נפשית, כלכלית ורוחנית, לכל המיזם הזה שנקרא נפלאות. אני רק לא אמרתי שנפלאות זה ראשי תיבות של נשים, כי אנחנו נשים פועלות, כי חייבים אקשן אייטמס בשביל להתקדם קדימה, למען, תמיד צריך להיות למען מישהו אחר, אחדות וקירוב לבבות. זה מה שאנחנו רוצים, אחדות וקירוב לבבות בעם ישראל. יפה מאוד, ואת מוזמנת להישאר איתנו מירי שניאורסון, ואני רוצה לשמוע קצת מיריס חיון על החיבור שלה למיזם הזה. החיבור שלנו, קודם כל שלום, החיבור שלנו התחיל באמת לפני כבר כמה שנים, כאשר הייתי שותפה כאחת הנשים היושבות סביב השולחן, עוד שעוד היה אפשר, לשיח מקרב, שיח מאחד, סביב אוצר הספרים היהודים, סביב פרשת השבוע, כאשר הלבבות נפתחו ונשים שיתפו אחרי החלק של השידור החי, המצלמות נסגרו ואפשר היה לדבר בשיח פתוח, ופתאום גילינו שדברים שמעניינים אותי כאישה שומרת תורה ומצוות, מעניינת גם אישה אחרת שאולי מוגדרת כאישה לא דתית, לא משנה מאיזה מגזר הגעתי, והשיח הזה פתאום נתן לנו את האפשרות שכל ההגדרות וכל הגדרות שמאוד אוהבים להציב בפנינו, פתאום אנחנו מגלים שמאחורי כל אותם גדרות והגדרות יש נשים עם נשמות החיות שמתמודדות עם אותם דברים ומעסיקים אותם עניינים ומחפשות את הדרך בתוך העולם המאתגר הזה ושאוהבים את הכוח מתוך העולם היהודי. איך אתם מגיעות אחת לשנייה? קודם כל זה ממש מפה לאוזן, השידור משודר בשידור חי דרך הפייסבוק וממש חברה, חבר מביא חבר מה שנקרא, אז יש נשים שיושבות סביב השולחן, ויש נשים שמקשיבות ומאזינות בדרך הבית. והיו מפגשים שהגענו גם ל-30 ול-40 ול-50 נשים, וזה היה מרתק, זה לעזוב יום שישי את הבית, בישולים של שבת, לצאת בשעה מוקדמת כדי להגיע לכפר חב"ד, שם מתנהל השיעור, ולשבת ולהתמלא באנרגיה, באנרגיה שבאמת נותנת לך כיווני חשיבה לכל השבוע. את יכולה לספר לנו איזה סיפור מיוחד, על איזה חיבור מיוחד שקרה בעקבות המפגשים האלה? קודם כל, פרצנו גבולות, זאת אומרת, העשייה הזו של ארגון נפלאות יצאה מהלימוד סביב השולחן, ויצאה גם כן למיזמים של ימי עיון, של סדנאות, של מסעות, מסעות בארץ, מסעות בחוץ לארץ, הייתה יציאה של נשים למרוקו, לארצות הברית, יצאנו למסעות כאן לקבר רחל, ואני זוכרת מפגש אחד, בקבר רחל, שאחרי שאפשרנו לנשים זמן לתפילה, התכנסנו לסעודה, וניגשו אליי לא אחת ולא שתיים. נשים זו הייתה הפעם הראשונה שלהם. ואני מבין שגם הבת שלך מתחברת למיזם הזה. נכון, אני אחבר אותה מיד, ונשים שהתרגשו מאוד מהמפגש הראשוני הזה עם קבר רחל. והסיפור האישי שלנו מצטלב, נכון, עם הבת הבכורה שלנו, אביטל, זיכרונה לברכה, שלפני כ8.5 שנים נהרגה בתאונת דרכים. ממש 4 ימים אחרי האירוסים שלה. אביטל התאפיינה באישיות של אדם שראתה הכל בעין טובה. לראות את הטוב בכל אדם, בלי ביקורת, בלי שיפוטיות. וחשבנו באמת איך אנחנו יכולים לעלות מדרגה בעשייה הזאת של ארגון נפלאות. והייתה בעצם סוג של התגייסות להקמת עמותה שתנציח את שמה של אביטל. שמה שבעצם ינחה את כל העשייה, יהיה מבט של איך אני עושה טוב בעולם, איך אני מחבר בנשים ממגזרים שונים, לא משנה איך אני נראית, ולא משנה מאיזה עולם אני מגיעה, ומה עולם הערכים שאני מביאה איתי, אבל עשייה של צדקה, של חסד, של נשים שבעצם חוות בדידות, רווקות, אלמנות, גרושות, אמהות חד-הוריות. ובעצם אנחנו רואים שסביב ארון הספרים היהודי, וסביב הלימוד המשותף, שממנו מן הסתם גם מגיעים להמון המון דברים נוספים, כי לימוד בארון הספרים היהודי זה לא רק תורה ומצוות, זה פשוט כל החיים, זה גם האוכל, וזה גם היכולת שלך להתנהג נכון, ואולי קצת לפתח את האישיות, ואולי גם את הבריאות. ומן הסתם אתם מגיעים לכל הדברים החשובים על ידי המיזם הנפלא שלכם, מיזם נפלאות.
תודה רבה, תודה. אסתר חיון, תודה רבה. ומירי שניאוסון, שמקשיבה לנו מניו יורק לדברים, אנחנו גם מודים לך על העובדה שהסכמת לשהות בשלג בניו יורק ולהצטרף אלינו לשידור המיוחד הזה. ולהזכיר שוב שהרבי מלובביץ' אמר שכל זה מטרה אחת יש לו, להכין את העולם לקראת משיח. משיח יבוא וישמח את כולנו ויוציא אותנו מכל המיצרים שלנו. יוציא אותנו למקום שאנחנו רוצים להיות בו. אמן. תודה רבה, תודה רבה. ואנחנו, מגזין העולם יודעים, החיבורים בעם ישראל, יוצאים להפסקה קצרה של פרסומות ואנחנו מיד שווים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו עם החיבורים בעם ישראל, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור למקום, עמותת מקום, ארגון מקום, שמאחד בתי מדרש וגרעינים שנמצאים בכל רחבי הארץ, ובעצם עוסקים בגיבוש של עשרות גרעינים תורניים משימתיים ברחבי הארץ, בעיקר בפריפריה. ארגון מיוחד שכולל בתוכו גם חרדים וגם דתיים ושאינם דתיים, חברי נוער העובד והלומד לצד חסידי ברסלב, ואנחנו רוצים לפנות עכשיו לפעילים של הארגון, מי שעומד בראש הארגון, הרב עודד ניצני, שלום לך. שלום וברכה. אז קודם כל תיקון טעות, אני לא עומד בראש הארגון, אני עומד בראש בתי המדרש, שזה חלק אחד מתוך הרבה ארגונים, מהרבה פעולות שהארגון עושה. מועצת מקום היא מועצת, כמו שאמרת, של רשת של הרבה רשתות, כמו שהזכרת, וביניהם היא מפעילה בתי מדרש שלקחו את מה שקורה באספה של מקום של מועצת הקבוצות, שמרכזת בתוכה את ה-250, מייצגת את ה-250 גרעינים. לפני 4 שנים הקמנו פרויקט שנקרא מקום בתנועה, שזה הבתי מדרש שנמצאים, היום יש כבר 6 בתי מדרש, התחלנו עם 4, עלינו ל5, מהנגב המערבי, שזה עוטף עזה, מה שנקרא, באר שבע, עד לחיפה, נצרת עילית, ירושלים, בתי מדרש האלה נפגשים הקבוצות המשימתיות שנמצאים באזור הזה. זאת אומרת, אם בהדר, בחיפה נמצאים 4-5 ארגונים, אז הם נפגשים ביחד, פעמיים בחודש, פעם בחודש, ומנהלים שיח על מה שמפריד בינינו ומה שמחבר בינינו, כי הבנו אחרי 10 שנים של הקמת המועצה, זאת אומרת, המועצה הוקמה לפני 10 שנים, אחרי 5-6 שנים הבנו שאנחנו צריכים גם תוכן משותף, ולא רק עשייה משותפת, שהתוכן, זאת אומרת, החיבור של הדברים שאנחנו מסכימים, וגם הדברים שאנחנו נחלקים בהם, הוא חלק מאוד חשוב בשיח בינינו, הוא בעצם הדבק, לא רק מה שמחבר, גם מה שמפריד, מה שאנחנו נלחמים בחרב ובחנית, גם השיח הזה מייצר ביחד, חשוב מאוד, אם יודעים איך לנהל אותו. אני חושב שבמשך השנים, גם בבאר שבע, גם בעוטף עזה, בכל המקומות האלה, הצלחנו לייצר שיח, איזה סוג של דיבור, שגם הדברים שאנחנו לא מסכימים עליהם, עוזרים לנו להתגבש ביחד, לדבר ולהתקדם הלאה לעשייה משותפת. ומי שנמצא איתנו גם כן בשידור הזה הוא אדם דטרולו, שהוא אחד הפעילים בארגון. שלום לך אדם. אהלן, צהריים טובים. צהריים, שלום וברכה. ואתה בעצם פעיל בארגון הזה, בוא ספר לנו לחיבור שלך למקום. אז באמת כמו שהרב אמר, להבין את מקום, צריך להבין שזה בעצם תופעה כלל ישראלית. מדובר פה ב-15 ארגונים שמאוגדים בתוך מקום, שמאגדים בתוכם בערך 250 קהילות. באמת, מכמעט כלל המגזרים בחברה הישראלית, שמה שמאפיין את כולם זה לא בהכרח האידיאולוגיה הפשוטה של שמאל, ימין, דתי, חילוני, אלא האחריות המשותפת שהם מרגישים על מדינת ישראל, על המפעל הציוני, ועל ידי אופן העשייה, האופן שבו הם מנסים לממש את האחריות הזאת, וזה התיישבות של קהילות משימתיות, של גרעינים תורניים, של קהילות צעירים, של קהילות בני מקום,
התיישבות בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית של מדינת ישראל, ועל ידי כך בעצם אנחנו מהווים, מנסים להוות, כי זה קצת אילנות גבוהים מדי עדיין להכריז שאנחנו כאלו, איזושהי תנועת התיישבות, כמו תנועות התיישבות שהיו לפנינו במפעל הציוני, רק אנחנו לא בהכרח מקימים דברים, אנחנו מצטרפים לתושבים שעושים, שפועלים וחיים יום-יום בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית בישראל, וחיים שם, ביחד איתם. ספר לנו קצת על עצמך, אדם ברשותך, מה הרקע שלך? כן, אני יושב ראש המועצה, אני גדלתי בשומר הצעיר, אני עדיין חבר השומר הצעיר, עם כל הטייטלים שזה אומר, אני גר בחריש, העיר שאני החדשה, בערך ב-2012, כשהתקבלה ההחלטה שחריש הופכת באמת להיות עיר, אז ככה התקבצנו כמה חבר'ה מכל מיני מקומות ועברנו לאזור, ועכשיו כבר גרים ממש בחריש. וכמוני, אני אומר, כמוני יש רק בתוך השמיר, רק בתוך השומר הצעיר עוד כ-16 קהילות כאלה, ובכל הארץ עוד 250 קהילות כאלה. בתוך המועצה, הדרך שלנו זה לפעול על מה שמסכימים. זאת אומרת, אנחנו מזהים בכולם ביחד שיש פערים גדולים מדי בין הפריפריה לבין המרכז במדינת ישראל. וזה הזוי, אנחנו מדינה כל כך קטנה. אז את זה, בתחומים האלה אנחנו פועלים ביחד. לדוגמה, משהו שצמח בקורונה, ועכשיו הוא ממשיך, לא שסיימנו את הקורונה, כן, אבל אחר הוא ממשיך, הקמנו סוג של תנועת נוער לוותיקים, לזקנים. כל הפעילים של, של, של מקום, הקמנו ב-30 מקומות, כמו פעם בשבוע שקשישים נפגשים, מדברים, ובעיקר מאפשרים לעצמם להיות אקטיביים ופעילים במציאות, ומתנדבים. אז במקום שהם היו במצב הכי קשה, בזמן הקורונה, היכולת שלהם להיפגש, גם אם זה בזום בהתחלה, אני אומר את זה כדוגמה. אבל יש באמת אין ספור פעילויות, ואנחנו מנסים להתמקם מה שנקרא בשכבה האזרחית, בחינוך הפורמלי והבלתי פורמלי, בוועדי שכונות, בעמותות, בקהילות, בחסד, בתרבות, באומנות, בחינוך, בכל התחומים האלה להגיע ולפעול בהם. שוב, אנחנו ממש לא לבד, יש הרבה מאוד אנשים מדהימים שעושים את הדבר הזה, אנחנו מנסים להצטרף אליהם או ליזום וביחד איתם. ובאמת ההתמקמות של הרב עודד ניצני היא מאוד מאוד חשובה, כי היא אחראית כביכול לא רק על העשייה, אלא לפתח את הטכנולוגיה החברתית הזאת שכל כך חסר במדינת ישראל, כן. על היכולת לדבר בין מגזרים. אז בואו נדבר רגע באמת על היכולת הזאת, אדם ברשותך, מן הסתם חברות בארגון כזה באמת שכוללת בתוכה לא מעט חיבורים וגם הבנה לצד השני, מן הסתם אדם שנכנס לתוך העניין הזה עובר איזשהו תהליך, והייתי רוצה באמת לגעת בנקודה שכולנו היום חיים איתה באופן לא פשוט, כל השסע בין המגזרים שקיים היום, והתחת האשמות, אנחנו רואים עכשיו את ההפגנות מצד אחד ואת ההלוויות מצד שני, ושאלה מאשימים את אלה בהפצת הקורונה. איך אתה מתייחס לתופעה הזאת? איך אתה רואה כישראלי, כישראלי שמחובר גם כן לאלימות של ארון הספרים היהודי, ועבר איזשהו תהליך לכל האירוע הזה? תראה, אני אגיד זה ככה, אני חושב שהקורונה עוד לא הסתיימה, אבל הייתה יכולה להיות שעתנו הגדולה ביותר. ממש ככה. זאת אומרת, זה היה משבר, זה משבר עולמי, משבר בתוך זה כמובן, אנחנו אלפי נפטרים וכן הלאה וכן הלאה, ומשק, זה הייתה יכולה להיות שעתנו הגדולה ביותר. אני גם רוצה להגיד שזה עוד לא מאוחר מדי. בסדר? כדי שזה יהיה באמת משהו כזה. אבל אני חושב שהסיפור הוא לא בהכרח תמיד לתקן שמאל או ימין. זה לא, הגזמנו קצת לפה, אז נלך קצת לשם, כן, שמאל הימין כמושגים מטאפורים, כן? אני חושב שהסיפור הוא לשאול האם יש לנו חזון משותף, והאם יש לנו רצון לפעול ביחד לקראתו. וזה העניין. אני לא מזהה, אנחנו בתוך המועצה, אחד התהליכים שאני עברתי בתוך הדבר הזה, זה חזרנו קצת למושגים ההיסטוריים של עם, של חברה, של מדינה, של קולקטיב, ולא רק מגזר, ולא רק פרטים. ברגע שאתה מזהה את מדינת ישראל כחברה אמיתית, שיש לה חזון משותף, או שצריך להיות לה חזון משותף, אז אתה מבין שהשסעים האלה מפריעים לך להגיע לקראת החזון הזה. אז אתה שואל את ההתייחסות שלי, אני חושב שאנשים, זה בסדר גמור שהם יפגינו ויראו את קולם, או יעשו דברים אחרים וכאלה, הם צריכים לשאול את עצמם האם הם בסופו של דבר מתקדמים לקראת חזון משותף לכלל מדינת ישראל, וכשזה מה שקורה לך, אז הדבר השני שיש לנו, זה נשמע אולי קצת מצחיק, זה חברות. זה המפגש הבלתי אמצעי הזה, בלהכיר את האחר, בלראות אותו מעבר למסכה, מעבר
לסטיגמות ולסטריאוטיפים, למפגש היומיומי הזה, וכששני הדברים האלה מתחברים, הליכה אל חזון והליכה ומפגש יומיומי בקהילות, בחברות, אז הדברים האלה, אז כל הדברים האלה הם מים מתחת לגשר, אין בעיה להתמודד איתם, אם אני מחויב לטובתה של המדינה. ואני רוצה ברשותך, אדם, לחזור לרב עודד ניצני, ולשאול את הרב על הפעילות שלכם. נראה באמת שהחיבור הוא אמיתי, אתם מצליחים להביא גם חסידי ברסלב מצד אחד, וגם אנשי שומר הצעיר, לשבת על אותם ספרים, ללמוד, ומזה גם להיות שותפים באמת לחזון יהודי אחד גדול, וזה מאוד מרשים. איך אתם מגיעים בפעילות שלכם באמת לכלל עם ישראל? בואו נעשה עוד תיקון קטן. אני חסיד ברסלב, אבל אני על תקן של יהודי שומר תורה ומצוות במועצה. יש לנו ארגון שנקרא נטיעות, שהוא לא רק של חסידי ברסלב. זה ארגון של בעלי תשובה, שבאמת, כמו כל האחרים, בחר לגור בפריפריה ולהקים קהילות. אני ומיטל רוט מדרור ישראל, נתבקשנו על ידי המועצה, שאדם עומד בראשה, להקים את הבתי מדרש. שהמטרה היא, הייתה באמת קודם כל להפיג חששות, להוריד לשטח את הטעם הטוב שהיה לנו, שאנחנו בשפה, אפשר להגיד, בבורד של המועצה, כן? טעמנו שהמרחקים אומנם גדולים, אבל החברות והביחד יש לו כוח שהוא בלתי רגיל. ובאמת כשכל מה שקורה מסביב זה רק להגביר את השסעים, אז אצלנו ממשיכים מעלה, לא מבזבזים על זה זמן, אפילו לא מבזבזים שיחות על זה, כי הביחד והמשימה היא כל כך חשובה, אנחנו צריכים להגיד את היהודים הערריים, את האתיופים, הדרוזים, שזה בני מקום, את התנועות מהשמאל, את התנועות מהימין, ופתאום מתברר שיש כל כך הרבה ביחד לעשות, שאין זמן לדבר על מה שמפריד, וגם כשמדברים, הוא לא זה שעומד במרכז הבמה ומפריע לעשייה. אני מאמין שהעשייה הזאת, הביחד הזה, זה בשורה. וככל שהבתי מדרש שלי יתרבו בכל מקום ומקום, שאנשים רואים שאני ואישה מדרור ישראל, בירושלים זה גם כן, החיבורים, המדריכים בכל בית מדרש הם תמיד שניים, שאוספים את כל הקהילות שנמצאות באזור, והם סוג של מודל של חברות שעובר בכל כך הרבה מהירות, זה לא להאמין כמה שקל, להפיק חששות, לייצר אמון ולצאת לעשייה. בהחלט. זה המסר של הבתי מדרש. בהחלט, ובתקופה הזאת המסר הזה חשוב עד מאוד, וחשוב לחדד אותו ולהביא אותו גם לכל מקום. אנחנו גם לפני תקופת בחירות, שאנחנו מקווים שתעבור עד כמה שניתן ברוגע. והרב עודד ניצני וגם האדם דטורולו, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, והבאתם את הבשורה החשובה הזו של אחדות בעם ישראל. תודה רבה. ואנחנו במגזין העולם היהודי, הפסקת פרסומות קצרה וחוזרים. מגזין העולם היהודי, שבנו אליכם, ואנחנו רוצים לדבר נוסף בישראל ובעולם היהודי. נמצאים איתנו באמצעות הזום קובי בורשטיין ואודי כץ, שלום לכם. שלום לך. שלום, שלום אבי, שלום אודי ושלום הצופים. שלום קובי. שלום וברכה, וקובי, אתה מהמרכז להנצחת מורשת גוש קטיף, מרכז שפועל כבר מזה 4 שנים, ואתם במיזם שלכם, בשיתוף עם אודי כץ, שהוא ראש תחום חינוך במרכז למורשת רבין, בעצם יוצרים חיבור ישראלי מיוחד, יוזמה מיוחדת שצריך לומר יוצרת פרויקטים והיכרויות בבני נוער, ופועלת בעצם לשינוי השיח, לשיח יותר סובלני ויותר ראוי. בואו ספרו לנו כיצד אתם עושים את זה. אז נתחיל איתך. קודם נגיד שאנחנו שניים מתוך שותפות גדולה יותר. יש לנו את דרך שירה בנקי, היוזמה בעצם התחילה משם, מההורים של שירה בנקי, שחיברו אותנו, את מרכז קטיף ואת מרכז רבין, וגם המנהל לחינוך חברתי שותף איתנו ומסייע בהתארגנות הירדים האלה.
באופן כללי, המיזם לוקח את שני ה... שלושה גופים שעוסקים בפצעים שונים, כל אחד הפצע מאוד קשה, ובמקום להישאר במקום של פצע, מנסה להפוך אותי למקום של ריפוי, תוך כדי חיבור בתי ספר שונים, בדרך כלל המגזר הדתי והמגזר הממלכתי, לפעילות משותפת, שקורית על ידי בעצם מדריכים משני המרכזים, גם המדריכים של אודי במרכז רבין, גם המדריכים שלנו במרכז קטיף, עובדים ביחד עם התלמידים, ועוברים איתם ביחד את ההדרכות בשני המרכזים, וגם ביום השלישי בירושלים. בעצם לקחתם באמת את אולי שני השסעים הכי גדולים בעם ישראל, מכל כיוון, אם זה מהצד הימני של המפה הפוליטית, ומהצד השמאלי של המפה, הגירוש מגוש קטיף, וכן היה טראומה מאוד מאוד קשה וגדולה להרבה ציבור, וגם כמובן רצח ראש הממשלה מנוח יצחק רבין, שניהם בעצם יצרו את השסע אולי הכי גדול והכי כותבי. אתם מדברים, מלבד הדיבור והשיח, איך ממשיכים קדימה, אתם מדברים גם על המוראות האלה עצמם, על מה שהם גרמו בעם ישראל? כן, אנחנו בהחלט מדברים, גם כשהתלמידים ובכלל מבקרים מגיעים אלינו למרכז רבין, אז אנחנו בהחלט סוקרים את ההיסטוריה למוזיאון הישראלי, אנחנו סוקרים את ההיסטוריה והמחלוקות בתוך החברה הישראלית, בוודאי גם רצח רבין, וכשאנחנו מגיעים למרכז קטיף, ודאי, שאנחנו עוסקים, אתה קראת לזה גירוש, יש מי שקורא לזה התנתקות, סלש עקירה, כל אחד לפי בדרך כלל השקפתו הפוליטית, אנחנו בהחלט עוסקים בפצעים הכואבים בחברה הישראלית, אנחנו לא מפחדים לעסוק בהם. ואיך יוצאים מאותם שסעים, איך יוצאים למקום של חיבור, כלומר זה... על ידי היכרות, בעצם להכיר כל אחד את העולמו של השני, או שיש פה משהו קצת מעבר לזה? קודם כל, כן. אנחנו לומדים, אנחנו עושים את זה כמובן קודם כל דרך היכרות. זה לא רק ביקור במוזיאונים, במיצגים, זה גם סדנאות. סדנאות שהתלמידים עוברים תוך כדי, ומכירים אחד את השני, ואת העולמות השונים מהם הם מגיעים. והאמירה שלנו, אלא אם כן קובי חברי יתקן אותי, האמירה שלנו היא, אנחנו צריכים להבין שאנחנו כולנו חיים פה ביחד, ואנחנו לא נסכים אחד עם השני, ואנחנו גם לא תמיד נסכים על העבר, ולא נסכים על ההווה, וגם אולי גם לא נסכים בעתיד, כנראה שלא נסכים בעתיד, אבל אנחנו כן חייבים ללמוד, כמו הכותרת שרשומה מתחתנו, איך לנהל את המחלוקת. באים פה לשכנע, אני לא בא לשכנע אף אחד להיות דתי או חילוני או ימני או שמאלני, והרב קובי, אני מניח שיצטרף אליי לאותה אמירה. תגיד, איך אתה רואה את התקופה הזו? הייתי שמח לשמוע מכל אחד מכם קצת על התקופה שאנחנו נמצאים בה כעת. איך ההשקפה שלו על ה... מאורעות האלו. אז אולי נתחיל איתך, אודי, כן. בבקשה. כן, תראה, אני... טוב, אני פה כמובן צריך להיות מאוד מאוד זהיר, כי אנחנו גם אוטוטו בתקופת בחירות מצד אחד. מצד שני, אני אגיד כמה דברים, ויכול להיות שהם קצת סותרים, כי המציאות היא מורכבת וגם העבר הוא מורכב. אנחנו כן יודעים להגיד... שבעבר שלנו, ואני לא מדבר על העבר לפני 2000 שנה, אני מדבר על ה-70 שנה האחרונות, ידענו מחלוקות גדולות ולא פשוטות. ולעיתים נראה לנו, בכל נקודת זמן, שהשסע היום הוא הנוראי והקשה ביותר, ואנחנו מפולגים כמו שלא היינו אף פעם, אני לא מסכים לזה. אם לדוגמה, כאנקדוטה, אני אקח את הסכם השילומים, ההפגנות היו הרבה יותר קשות והרבה יותר אלימות כנגד השלטון. ואולי יבוא מישהו אחר ויגיד שהשלטון היה לי יותר אגרסיבי, כן? אני כרגע לא בא להגיד מי טוב ומי רע. מצד שני, כן יש תחושה, כמו שאמרתי, מציאות היא מורכבת, יש תחושה שהשיח הוא כן הפך ליותר בוטה,
ויותר אלים, השיח אני מדבר. כן. אז זו דעתי. קובי, מה אתה אומר? אני רוצה לקחת את המילים שלך לעכשיו, ממש לשבוע הזה. אנחנו מציינים השבוע את יום גוש קטיף, זה חבית בשבט. למה זה חבית בשבט? כי בשנת 77 הגיע ראש הממשלה דאז, מר יצחק רבין, לחנוך את יישוב הקבע הראשון בגוש קטיף, בטקס האזרוח שלו. ויצחק רבין היה ידיד גדול של גוש קטיף, גם בנאום האחרון שלו בכנסת, הוא עדיין דיבר על גוש קטיף כמודל. מצד שני, יש פה מחלוקת מאוד עמוקה בין התפיסה, נקרא לזה ההתיישבות הביטחונית שיצחק רבין הוביל אותה והגיע מתוכה למסקנות שהוא הגיע אליהם, לבין ההתיישבות האמונית שנקרא לזה אנשי גוש קטיף החזיקו בה. זה דוגמה, אני חושב, לכך להבין שיש לנו תמיד גם משהו משותף וגם משהו מפריד. ולאורך כל פעם שיש מחלוקת, צריך לזכור את זה, יש לנו הרבה דברים משותפים, אנחנו מחזקים את השיתוף, את הליבה המשותפת שלנו, אנחנו מצד שני צריכים להיות מודעים לשונות של הדברים האלה. בסיורים שלנו, עכשיו זה מה שתלמידים רואים ולומדים, הם שומעים, הם פתאום רואים אצלנו במרכז קטיף, שהמדריכים במרכז רבין רואים דברים אחרים לגמרי. ואותו דבר, הם רואים במרכז רבין, שפתאום המדריכים שלנו מראים דברים אחרים, וחיים ביחד. אני חושב שבזה אנחנו יכולים לתרום למה שקורה היום בחברה הישראלית. אני מודאג, מודאג יותר מיהודי, אני מרגיש שזה באמת... אנחנו באתגר מאוד מאוד גדול, במציאות מאוד מאוד קשה, וצריך לחזק מאוד את הליבה, וגם את היכולת לנהל מחלוקת ולקבל החלטות מתוך מחלוקת בלי לקרוא את החברה הישראלית. התרומה הקטנה שלנו היא הפרויקט הזה, שאני חושב שהוא מאוד ייחודי, ביכולת הזאת לקחת שני מדריכים, שתי זוויות מבט, וכל הזמן ללמד אותנו לראות תמיד ש... אנחנו, כל אחד מאיתנו יש לו משהו שהוא רואה יותר טוב אולי, ויש משהו שהוא עיוור אליו, וכדאי לראות כל הזמן את כל הפרספקטיבה. בהחלט, והמטרה באמת היא להסתכל קדימה ולראות את העתיד, ולקוות ששסעים משני הסוגים שאתם מייצגים כאן, הן במרכז להנצחת מורשת רבין, והן במרכז להנצחת גוש קטיף, לא ישובו ולא יקרו שוב, וזה באמת תלוי בהרבה מאוד כבוד הדדי, והרבה מאוד הבנה שראוי ששסעים כאלה, בעקבות מאורעות לא פשוטים כמו שהיו, לא יקרו פעם נוספת. תודה רבה לשניכם. ואנחנו רוצים לעבור למיזם נוסף, מיזם של חיבור בין עם ישראל, קרוב ללב, טוב שכן קרוב, זה המיזם שמארגן אותו עמותת קרוב ללב. מנדי פרומר מהארגון קרוב ללב, שלום לך. שלום, שלום. אז בואו ספר לנו על המיזם שלכם, שפועל כבר לא מעט שנים, ובעצם מנסה להביא יותר קרבה ויותר הדדיות בין חלקי העם שלנו. נכון. הפרויקט הזה שהתחיל כיוזמה של כמה אנשים טובים בקהילה במקום אחד, ומהר מאוד להתפשט למשהו ארצי, המטרה שלו היא, כמו שרואים מהשם שלו, זה לחבר בינינו, בין האנשים, אוקיי? יש לי שכן, יש לי חבר בעבודה, מי שלא יהיה, אני יכול לא רק להגיד לו שלום קר במעלית, אלא להתחבר איתו סביב נקודות מסוימות בשנה, אם זה סביב חגים או סביב יום העצמאות או כל אירוע אחר. כדי לצקת לזה איזשהו תוכן, לא שאני סתם דפוק לו בדלת ואגיד לו היי, אנחנו מייצרים הרבה מאוד מוצרי תוכן, אלה יכולים להיות ספרים, ערכות פעילות, משחקים, כל מיני חומרים כאלה, שמעבירים בצורה חווייתית את התכנים היהודיים, הישראליים, את התכנים שהם שלנו, שכולנו הערכים, שכולנו מחוברים סביבם. בסוף, אם זה ראש השנה או פסח או יום העצמאות, אלה ערכים שכולנו חיים אותם, וסביב הדבר הזה אפשר לפתח שיחה, אפשר לפתח מפגש וכולי. כן, מהיכרות שלך זה עובד, זה תמיד עובד? יש שיתוף פעולה מהצד השני, או שיש אנשים שלא אוהבים שנכנסים היום ככה למרחב של החיים, גם אם מדובר על משהו מאחד כמו חג החנוכה או פורים שמתקרב? תשמע, אני חושב שהתשובה הכי טובה היא שכמה עם הפנים אל הפנים, כמובן שהחברים שקרוב ללב מציעים בכיף
לבוא, להצטרף, להתחבר, זה לא משהו שנעשה חלילה בכפייה או בחדרה למרחב הפרטי, זה תמיד נעשה ממקום מחבק ומכיל ואוהב, ולקחת את, את חנוכה כדוגמה, אז מי שרוצה להצטרף להדלקה משותפת, או לעשות איזשהו ערב לביבות יחד, או לעשות משחק משפחתי של, של כמה משפחות בבניין, משותף בלובי או משהו כזה, בכיף, מי שלא רוצה, זה לא משהו חלילה של כפייה או של... לכן גם יוצרים את התכנים האלה כדי שיהיה משהו להתאחד סביבו, ולא, כדי שלא ייווצר איזשהו שלום שלום, ואז כמה ביחה כזה. תגיד, איך עובדים בתקופה המאתגרת הזו, איך הקרוב ללב מצליח ככה להשאיר את האנשים קרובים ללב, גם כש... אי אפשר כל כך להתקרב? יש הרבה דרכים. ראשית, גם כבר בשנה שעברה, האמת, כבר בתחילת, עוד, לדעתי עוד, עוד, עוד לפני שידענו מה זה קורונה, במקביל לערכות הפעילות ולחומרים הפיזיים, שיש המון, באמת המון המון דברים, ספרים, משחקים וכולי, ייצרנו גם ערכות דיגיטליות. ערכת פעילות שאני יכול להיכנס, למשל, עכשיו היה בשבוע שעבר ט"ו בשבט, ישבתי עם המשפחה שלי בסדר ט"ו בשבט, והורדתי גם את סדר, את סדר הברכות, וגם חידונים ומשחקים, דברים שאני יכול לעשות בלי צורך במגע, אוקיי? גם בין הסגרים ממשיכים להיות בקשר, ממשיכים להתראות, ממשיכים להיפגש כמובן, אם אני מקפיד ולא נפגש, אני לא אעשה את זה ואסכן את עצמי, אבל אם אלה הילדים יכולים לשחק יחד, אז גם אפשר להיפגש לפעילות. וגם את הערכות האלה, אם זה ספר יפה עם סיפורי ירושלים, או איזשהו משחק יפה סביב החנוכה, ערכת קסמים וכדומה, אני מעניק לשכן שלי, והמשפחה שלו משחקת, קוראת, לומדת, פועלת ביחד עם עצמה. אז אין שום בעיה, והפידבקים שאנחנו מקבלים הם מדהימים, כאילו בכל הארץ, ממש חוצה מגזרים וחוצה גילאים. יפה מאוד, ואתם ממשיכים ככה לקרב יהודים ולהרגיש קרובים, קרובים לעם, קרובים לארץ, קרובים ליהדות, ויש לא מעט צורך בדבר הזה, ואנחנו איתך כן. באמת חותמים את התוכנית שלנו, שעזקה כל כולה בעם היהודי ובחיבורים שבין עם, חלקי עם ישראל, שכולם בעצם שלם אחד גדול ולב אחד גדול. תודה רבה, קובי פרוק. אנחנו הרבה יותר קרובים ממה שאנחנו חושבים. תודה רבה, זה בהחלט נכון. יש משפט נוסף שאומר שהשלם הרבה יותר גדול מחלקיו, וזה בהחלט נכון גם לכל החיבורים האלה שדיברנו עליהם. תודה רבה. תודה לך. ואנחנו כאן חותמים את מגזין העולם היהודי. תודה לכם הצופים שהייתם איתנו, ואנחנו מקווים שנביא מכאן ובכלל לכל עם ישראל הרבה אחדות, וגם בתקופות קשות ומאתגרות, לא להאשים אחד את השני, תמיד יש אפשרות ללמד זכות, ותמיד, כמו ששמענו, מכל האנשים הנפלאים שדיברו בתוכנית הזו, יש מי שחושב על השני, ויש מי חושב על המאחד, הרבה יותר מאשר על המפריד, וזה באמת הדרך הנכונה שלנו, לעבור גם את התקופה הזו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, והמשך צפייה מהנה בערוץ 20.